שלום כבוד הרב יעקב מדן. שלום וברכה. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה לעם ישראל, מלחמה שאינה נגמרת. איזה קרן אור ניתן לראות בימים הללו? יש שתי קרני אור גדולות מאוד. אחת, אני חושב שעברנו תהליך התבגרות חשוב מאוד מלפני חצי שנה משמחת תורה ועד היום, בתוך העם. בתקשורת עדיין לא רואים את זה. מקווה שאולי יום אחד יראו, אבל כל מי שמסתובב עם חיילי צה"ל, עם אנשים שבאו מהמלחמה, לצערי הרב, מקום שאני מסתובב בו לא מעט, בתי חולים וכדומה, הדבר הזה נראה באופן ברור מאוד. שילוב ידיים, הליכה יחד, זה מצער מאוד שהדברים שרואים שם כל כך ברור, לא, הדברים שרואים שם לא רואים כאן, כמו שאוהבים לומר אצלנו. אבל זה קיים, זה דבר אחד. הדבר השני הוא באמת, אני חושב, היו טעויות לא קטנות בשמחת תורה, והדרך שאנחנו רואים איך שצה"ל הצליח לתקן את זה, לערוך מלחמה ששום עם ולשון לא ערך. בואו ניקח דוגמה מהתקופה האחרונה. כמו שאתה יודע, הייתה התקפה מאוד קשה של האיראנים עלינו, באמצעות מל"טים, טילים וכל הדברים האלה. וכמובן, לולא העזרה של האח הגדול מאמריקה, לא היינו מצליחים לעמוד בזה כלל וכלל. ירו עלינו כמה מאות טילים וזה, והעזרה הגדולה של האח הגדול מאמריקה הייתה 8 טילים שהם ירו נגד הטילים הבליסטיים. הפגיעות שלהם היו 25%, 2 מתוך 8. כשאצלנו אנחנו מדברים על פגיעות בין 90% ל-99%, אומר לך קצת את הפער ואומר לך מה ההצלחה הגדולה שצה"ל מצליח לעשות כאן. זאת, אני חושב, קרן אור שנייה, היכולת שלנו, אולי קרן אור שלישית, היכולת שלנו למרות לחץ בלתי רגיל, גם מארצות הברית וגם מאירופה וגם מבית הדין הבינלאומי וכל הדברים האלה, מדינת ישראל, שיש לה חטופים בעזה, שיש אנשים שעוד לא הגיע לבתיהם, ידע לכל האנשים להגיד, חשוב לנו מאוד לשמוע אתכם, מצטערים, תשבו בצד, אנחנו נכנסים. היכולת של מדינת ישראל לומר את זה היא קרן אור שלישית וחשוב. האם המלחמה מנוהלת בצורה טובה? המלחמה מנוהלת בשני מישורים, במישור הצבאי ובמישור המדיני. לגבי המישור הצבאי, אני מתרשם ואני עוקב שהיא מתנהלת לא בצורה טובה, אלא בצורה טובה מאוד. מתנהלת בצורה טובה מאוד. אני חושב, אנשים חכמים עושים עבודה יוצאת מן הכלל, כמובן בפיקודו של הרמטכ"ל, בפיקודו של ראש השב"כ, אתם עצמי, לא מספיק בקיא, שגם ראש המוסד, והם עושים עבודה טובה מאוד. לגבי השאלה במישור המדיני, אני אומר לך את האמת, אני לא מספיק בקיא במערכת הלחצים שקיימת על ממשלת ישראל. אני יודע שקיימת מערכת לחצים גדולה מאוד. אני מתרשם שהדברים מדי השתהו, מדי התמשכו, פתאום אכפת לנו שלא יחב להם ברמדאן. מזכיר לראשי הם עשו לנו את זה בשמחת תורה. כן. וכל מיני דברים שדחינו, ולהערכתי אפשר היה לדחות פחות, אני מודע לזה שהיה צריך צורך לדחות, שארצות הברית מספק לנו בעיקר תחמושת, אני מודע לזה, אבל אני חושב שנדחה יותר מדי. בסך הכל אני מלמד זכות גם על הטיפול המדיני. בטיפול, הייתי אומר, בתוך העם וכלפי העם ובדרך שהדברים נעשים וגם בדרך ההסברה, אני חושב שיש מקום לשיפור. בנך אלישע הקריב את שני רגליו על מזבח תקומת האומה. איך ההרגשה בקרב בני המשפחה? תראה, אני חי כשמסביב לי אנשים שהקריבו את נפשם בכלל. גם סביב אלישע, כמה וכמה אנשים הקריבו את נפשם, כל חברתו. בחסדי השם הוא יוצא מזה חי. אני לא מרגיש כשאני עומד מול האנשים האלה, ואני עומד מולם, אחד אני עומד היום בחברותה,
אני עושה, אני לא מרגיש זכות לומר מילה אחת כשאני עומד כבר מול האנשים האלה. אני חושב שהמילה הראשונה צריכים לתת לאנשים האלה, אני אדבר רק אחרי. אבל האם יש בלבכם איזו חרטה על כך שהוא התגייס ליחידה קרבית? חס ושלום. והראיה היא שיש לי עוד 3 בנים ביחידות קרביות, ויש לי עוד חתן ביחידה קרבית, הוא הרופא הצבאי של יחידה מאוד קרבית, ואני גאה בהם, מעודד אותם. יש לי בן אחד שהיום הולך לשם כדי להיכנס לרפיח. אני מברך אותו, אני מתפלל, תופך לו לשכם, והוא מעודד אותו ואומר לו, אתה עושה את מה שצריך, וכולנו מצפים לחכמי שמיים ושהשם יעזור. כן, ודאי שאינני מתחרט על מה שקרה עם אישה, אני כולי מלא תחושת גאווה מתחילה ועד סוף, יחד עם הצער הגדול והקשיים הגדולים וצורך להתמודד יום יום ושעה שעה, אני חושב שהוא אותו דבר. וביחס לריבונו של עולם, יש איזה מרמור? מרמור? מה אתה רוצה שאני אגיד? להערכתי, בהערכה, כמה שאפשר אובייקטיבית, אני יודע שאני לא אובייקטיבי. היה שלב מסוים שבו הייתי מגדיר את הסיכון של אלישע לחלץ ולחיות, היה סיכוי שלדעתי 1 מ-100. המספר הזה בדיוק קלה, והוא נחלץ, והוא חי, הוא עצמו סיפר שאמר בבידוי, שאמר שמה ישראל, והסיכוי שלו לצאת מהעסק זה חיה קטן מאוד. אני פה חייב גם לשבח מאוד. את השכלול וההתפתחות הבלתי רגילי שיש במוסדות הרפואה בצה"ל, כן, דברים שמעולם לא היו עושים. העובדה שיש פצועים במלחמה הזאת יותר מאשר במלחמות אחרות, בגלל שאנשים במצב הזה, במלחמות אחרות, היו כבר בבתי הקברות. אצלנו הם יצאו בחיים עם כל הקושי, התמודדות קשה ביותר. אבל השמחה על כך שהם חיים. התודה לריבונו של עולם על כך שהם חיים, מה השאלה בכלל. כבוד הרב, לאחרונה הודיעו כמה קצינים על כוונתם לפרוש מצה"ל, ביניהם האלוף יהודה פוקס. כן. כיצד נכון להתייחס לפרישתם? בדרך הטבע קצינים שונים ואנשים שונים, ואתה לא מצפה שאני אתייחס באותה מידה לפרישה הצפויה של אופר וינטר ולפרישה הצפויה של יהודה פוקס. יהודה פוקס היה אלוף פיקוד, אני קודם כל הייתי פונה אל עצמי, אל עצמי ואל סביבתי. בואו, אנחנו לא צריכים להכתיב לרמטכ"ל את מי למנות כאן כאלוף פיקוד. זה שיקולים מטכ"ליים, שיקולים מקצועיים, אני מקווה שמנסים בצורה נכונה ולא אחרת, וכשמגיע אלוף צריך לדעת להסתדר איתו, יש אנשים שהם יותר בהשקפות שלנו, יש אנשים שהם פחות בהשקפות שלנו. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות מאמצים, להסתדר עם כולם. אני יודע, הייתי מודע, הייתי גם יושב ראש ועדת ביטחון כאן, שהיו כאלה שהיה קשה להסתדר איתם יותר. היו כאלה שהיה גם קשה להסתדר איתם יותר מפוקס. אני אומר לך את זה. לכל אחד יש מעלות וחסרונות. כיוון שמאוד מקובל לקבל על החסרונות של פוקס, ויש לו חסרונות, גם לי יש חסרונות. לכל אחד מאיתנו יש חסרונות. ובואו נגיד, הפחד הגדול ביותר שלי, שמנו כאן כאלוף פיקוד מישהו שאין לו חסרונות. אין בעצם דבר כזה. עם כל החסרונות היו לו גם מעלות. אני חושב שאנחנו צריכים לדעת להעריך את המעלות האלה, אנחנו צריכים להעריך את הלילות שבהם הוא רץ אחרי מחבלים בכל מיני מקומות. מנע כאן הרבה מאוד פיקויים. ובסך הכל, בואו נגיד, זה הדבר העיקרי והחשוב יותר מכל, שכאן בימים שהיו צפויים פיגועים גדולים מאוד, נמנעו, היו, אבל היו מעט. וצריכים להעריך ולהודות לו על כך. המלחמה בעזה מעלה שאלות כבדות משקל, הרות גורל, הקשורות למוסר מלחמה. האם ההכרעה בשאלות הללו נעשית בצורה נכונה? כדי לענות על זה, אני צריך שאתה תשאל אותי על דוגמה. אני לא יכול לענות. כן, אז הנה דוגמה. האם ההפרדה בין מעורבים לבלתי מעורבים עומדת במבחן המוסר התנ"כי? הפרדה בין מעורבים למעורבים ודאי שעומדת במבחן המוסר. ברור שההפרדה הזאת חייבת להיעשות
רק כל עוד היא לא מונעת ניצחון חד משמעי שלנו, אבל ההפרדה הזאת בין מעורבים לבלתי מעורבים, ודאי שעומדת, אנשים בלתי מעורבים, אנחנו צריכים להתייחס אליהם כאנשים שזכאים לכל מה שניתן כדי לחיות. קיימת כמובן שאלת המעורבות האפורה, והיא בעייתית, עדיין יש חילוק בין מעורבים גם לבין מעורבים בצורה אפורה, למרות שמעורבים בצורה אפורה, אני יכול להביא פרשיות שמביאות את זה, שאצלם יש צורך להקפיד פחות על בלתי מעורבים בכלל, על אחת כמה וכמה כשאנחנו מדברים על ילדים וכדומה, ברור שאנחנו צריכים להקפיד. שוב, חשוב לדעת, מטרת הניצחון עומדת לפני כל דבר אחר. שוב, צריך לזכור שבשאלת הבלתי מעורבים, חלק מהניצחון שלנו זה גם להישאר איכשהו בתחום סביר מול ארצות הברית, מול מדינות שהן מספקות לנו נשק זה או אחר, מול מדינות אחרות. גם השיקולים האלה כשיקולים מדיניים ושיקולים שדעת קל בעולם, יש צורך להביא אותם בחשבון. שוב, שום דבר שלא יבלום את הניצחון, גם אם יביא לכך שהניצחון יהיה קצת יותר קשה. אז דוד המלך היה מתנהג בצורה דומה? אין לי ספק. אין לי ספק אפילו. הרב, כמי שידוע כאחד מגדולי מלמדי התנ"ך, לאיזה תקופה בתנ"ך ניתן לדמות את הימים שלנו? שאלה מצוינת, ויש לי עליה תשובה נחרצת ביותר. לשום תקופה. אנחנו כותבים כאן דף חדש, אני לא יכול להגיד בתנ"ך, כיוון שאין לנו נביא שישים את זה בתוך התנ"ך, אבל אני משוכנע שאם היה היום נביא, היינו מוסיפים את הספר ה-25 לתנ"ך מכל בחינה. אין שום דבר שדומה למה שאנחנו אומרים פה בעוצמות וגם בדברים הטובים המתרחשים אצלנו, ומה שיותר מכל, בדבר השם שמתגלה אלינו דרך המלחמה הזאת. מתגלה אלינו דבר השם, אין מי שיכתוב את זה כיוון שאין לנו נביא. אבל מתגלה אלינו דבר השם במלחמה הזאת, לעניות הבנתי לא פחות מאשר במלחמות המקרא. תוכל לפרט איזה חידוש חדש קיבלנו בתקופה הזו? למעשה כבר דיברנו קודם, ובוא ניקח, נתחיל מהסרט הפרושה והבלתי נשכח של גידי דר, על אגדת חורבן, שם הסרט. ניקח את זה, אני ראיתי את הסרט הזה. אנחנו היינו בתקופה האחרונה, היינו קרובים לשם, כפי שלא היינו קרובים מאז התפלגות הממלכה. היינו קרובים לשם בצורה בלתי רגילה. אני מזכיר לך, ודיברו אנשים, מלחמת האזרחים בארצות הברית, אני מזכיר לך 625,000 הרוגים. לא מעם של 300 מיליון, אלא מעם של 30 מיליון. אפשר להגיע לדברים קשים ביותר. אנחנו היינו לא רחוקים מהדברים האלה, גם אם לא באלימות, באמצעות אי התגייסות לצה"ל, באמצעות אנשים שחוברים אל אויבינו ומנסים להוציא אותנו מכל מיני מסגרות. היינו קרובים מאוד לשם, ובשמחת תורה, לא פחות, באותו יום שמוציאים את כל ספרי התורה מהארון, הקדוש ברוך הוא התגלה אלינו ואמר, אני אדאג לכם שאתם תפסיקו עם זה. קודם כל, זה דבר השם. ההצלחה מי העיז. הכניסה היחידה למנהרות שאנחנו מכירים מהסוג הזה הייתה במוסול. הכישלון שהיה שם לארצות הברית ובעלות בריתה היה כזאת חרפה. נדמה לי שהם לקחו גם שם 1,500 חטופים עד היום, אף אחד לא יודע מה קורה לה. מספר ההרוגים שהיו שם לאמריקאים לפני שהם החליטו לסגת מן המנהרות. היה עצום וגדול. ואצלנו באיזו תעוזה הצליחו להיכנס פנימה, לעשות את זה. אני מזכיר לך שהיו בכירים בצה"ל שהתנגדו, כמו באמת אלוף מאוד חשוב, מאוד יקר, אני ידיד אישי שלו, אלוף יצחק בריק, התנגד. והרמטכ"ל נכנס. השאירו מבט, השאירו מבט אל המוות. אני כל הזמן חוזר אל הקרב שהבן שלי השתתף בו, ולראות כך אנשים, יהודים, שגדלו כאן בארץ, את המסירות שלהם, כדי להציל חטופים, כדי לגאול את דמם של האחרים, כדי להציל את שאר עם ישראל, זה לא פחות מדבר השם שמתגלה, ממש דבר השם שמתגלה
אני אומר, התגלה על ידי נביאים, ועכשיו הוא מתגלה בצורה לא פחות מרתקת. זה דבר השם, זה היה אמור להיות עוד דף בתנך, רק טכנית אין לנו מי שיכתוב את זה, כיוון שאין לנו נביא. ומתוך הדפים שכבר נכתבו, איזה תובנה ניתן לדלות שתיתן לנו כוח לימי המלחמה? אתה יודע מה? אני אספר לך סיפור על החוויה האישית שלי באותו ליל שבת כשהשיאו אותי לבית החולים. לא ידעתי מה קורה עם האישה. אמרתי לעצמי 70% מת, אני נותן 30% חי. זה היה הרבה יותר גרוע. וכל הזמן שמעתי את הקדוש ברוך הוא אומר לי, יעקב, אני איתך, אני לא עוזב אותך לחיקה. אני איתך, אני לא עוזב אותך לחיקה. אני חושב שהתובנה הזאת, שעם כל ה... בוא נגיד, העובדה שהיינו בנים סוררים ומורים, אין לי מילה אחרת, כלפי מה שהיינו בשנה האחרונה לפני שמחת תורה. היינו בנים סוררים ומורים. אתה יודע, בתורה, בדרך כלל, לא בתורה, במקרא, בנביאים, לא בתורה. מערכת היחסים בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל היא מערכת היחסים בדרך כלל של איש ואשתו, לא רק. חז"ל הפכו את זה למערכת יחסים בין אב לבין בנו, בין מלך, ואתה מכיר, הפכו את זה. יש כמה הבדלים בין שתי מערכות יחסים, אבל קודם כל בראש ובראשונה, מערכת היחסים בין איש לאשתו, נוותר אותה בפסוק בירמיהו, לאמור, הנה שלח איש את אשתו והלכה מאיתו והייתה לאיש אחר, היה שוב ולהראות. מה הייתי עושים בין איש לאשתו? חלילה וחלילה, שלא נראה את זה, עלולה להגיע לפירוט. מה הייתי עושים בין אב לבנו? לא תגיע אף פעם לפירוט. אף פעם. תמיד בסופו של דבר, יהיה כאן משהו. והקדוש ברוך הוא, כאן, הכריע כשיטה של חז"ל, שלא כשיטה של המקרא, שמערכת היחסים שלנו איתו, כמערכת יחסים של אב עם בנו, והוא אמר לנו, אני לא עוזב אתכם. אם היה לנו זמן, הייתי מספר לך סיפור חסידי ששמעתי מסבא שלי כשהייתי ילד בן 7. סיפור חסידי ידוע שנקרא אב ובנו. בן שנולד והיה פרא אדם ואלים ומשהו הכי נורא. התגלגל באיזושהי צורה מסוימת, כן, והגיע לאיזשהו מקום כשהוא תלוי בין שמיים לארץ באיזה מקום רחוק. ואז התגלה אליו אבא שלו. הציל אותו משם, לימד אותו את כל התורה, שלח אותו, נגמר טוב. זה מה שאני הרגשתי עכשיו. כן, את הילד שתלוי בין שמיים לארץ, איזו ספינה הפליגה מתחתיו ותקוע שם באיזה קור גדול, ופתאום אבא מתגלה אליו, גם מציל אותו, גם מלמד אותו את כל התורה, ושולח אותו הלאה. ככה אני מרגיש היום כלפי הקדוש ברוך הוא. באמת התחלנו את המלחמה על רקע הקרע חברתי עמוק, ולאחר הפוגה קצרה נראה שהוא שוב קיים וכואב. כיצד ניתן לאחות את הקרע הזה בעם? קודם כל ניתן תיקון קטן בדברים שלך. התחלנו את הדברים בקרע אמיתי, כואב ועמוק. כרגע הקרע הזה נמצא בעיקר בתקשורת, וקצת מסביב לאנשים צמודי מסך. הוא לא קיים במקומות האמיתיים. והמקומות האמיתיים לטעמי הם כוחות צהל ובתי החולים במקום שבו משוקמים פצועי צהל. שם זה לא קיים, שם זה לא יהיה קיים. ברגע ששם זה כבר מתאחה, אני מאמין שיש סיכוי שנגיע לאיחוי גם בדברים אחרים. לא לגמרי בטוח, אבל אני משוכנע שהקרע עכשיו המשקל שלו יהיה קטן יותר. אני ממתין לדור הזה שידע שם להתאחד בשדות הקרב, שהוא יהיה הדור שיוביל עכשיו את המדינה. אנחנו הזקנים נשב ונשתוק ונסתכל עליהם. אבל בעורף מה המצב? זה תלוי. אני אומר עוד פעם, כשאתה מתייחס למשפחות חיילים, בוא תראה עכשיו את המודעות שמפרסם חגי לובר, ידיד טוב שלי, ידיד נב שלי. מביא כל יום תמונה של הורים שכולים שאומרים, הבן שלנו לא מת לחינם, תפסיקו את השיח המתלהם.
תראה, זה דבר שקורה. זה דבר שקורה בעיניים שלנו, כשאתה מדבר על החברה, קודם כל איזו חברה. אני אמצא הרבה בחברה של הורים שכולים, ושל הורים שמתמודדים עם פציעה מאוד קשה של הבן שלהם. ואני אומר לך, זה משפט שנשמע פרדוקסלי מאוד, שם המצב הוא, מהבחינה שאתה שאלת, טוב לאין ארוך, מאשר בחברה השבעה והמדושנת, שעדיין מרשה לעצמה לריב, ואינני יודע איך היא מרשה את זה לעצמה. אגב, אני פה חייב להגיד, ואני אגיד דברים קשים. אני חושב שהחברה הציונית דתית היום, אשמה לא פחות בגבר. עם שלב מסוים, בזמן המצוקה האמיתית, היא הייתה כל הזמן בת חיבור, הייתה כל הזמן נגד הקפלניזם, נגיד את זה ככה. ברגע שהילדים השתחררו ממילואי וחזרו הביתה, פתאום קפלן בלה את כולנו. כולנו הפכנו להיות קפלניסטים, אלה קפלניסטים ימין, אלה קפלניסטים משמאל. זה רע מאוד. תראה את מי שעומד עכשיו ככוח חלוץ, לנהל את המאבקים ברמטכ"ל ובקצינים בכירים של צה"ל. כל אחד נהיה לי פתאום בקי מי צריך להיות ראש אמן ומי לא צריך להיות ראש אמן, ומה ראש אגב מבצעים צריך לעשות ומה ראש אגב מבצעים לא צריך לעשות. ואנחנו בתוך הסיפור הזה הפכנו להיות קפלניסטים, ואני קורא, כיוון שאת הדברים שלך מן הסתם ישמעו קודם כל בציבור שלנו, לחזור למה שהיינו לפני 3 חודשים. לא אלה שרבים עם השמאל, אלא אלה שרבים עם הקרע. אב, ומעבר למלחמה, האם יש היום מכנה משותף רחב שניתן לחיות, להסכים עליו, לציבור הדתי ולציבור החילוני? כן. מה? חד משמעית, וזה גם כן. אחד הדברים שיצרה המלחמה יותר מכל. אני מזכיר לך את הדברים ההיסטוריים של בן גוריון עוד מעט יום השנה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה דמוקרטית בארץ ישראל. רגע, אני מלשית בלבלתי, לא? על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. מדינה יהודית הזכירה בהחלטת אומות העולם, בהחלטת האום, באור ליוד זיין כסלב, מה שקוראים בטעות כ"ט בנובמבר, לא חשוב כרגע. מדינה יהודית נזכרה בהצהרת בלפור, בוועידת סן רמו, בכל המקומות האלו זכרה מדינה יהודית. העובדה שאנחנו יהודים, שאנחנו מדינה יהודית, ושאנחנו לא יכולים, היום רוצים שכל אחד יבחר, כל אחד יבחר, אתה מכיר את זה ודאי בארצות הברית, בקנדה, אם אתה מרגיש שאתה אישה, אז אתה עכשיו אישה, אתה תלך בשירותים לאגף הנשים וכו', וכל הדברים האחרים, לא כל דבר זה מה שאנחנו מרגישים. אנחנו נולדנו יהודים, אנחנו נהיה יהודים, היום ליהודים זה הרבה יותר ברור, לא לכולם, כמעט לכולם. קודם כל אנחנו יהודים, קודם כל אנחנו אחים, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, היום כולם בתודעה הברורה הזאת, כשאתה רואה מה שהם עוללו לנו כיהודים, אתה יודע, כרגע זה מה שנקרא שותפות הגורל, אחדות הגורל, שכמובן המטרה שלנו להגיע גם לשותפות הייעוד, לאחדות הייעוד, זה קשה, אני מאמין, שלפחות בחלק מהדברים אנחנו בדרך, גם אם לא בדיוק כמו שאני ארצה לראות את זה, אבל כמו בצורה משותפת שכולנו נוכל לראות אותה ביחד, יש לנו סיכומים, ניירות מסוכמים, ועל הבנת העניין הזה עם הטייסים בזמנו. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רבקה, רחל ולאה, קיבלנו לנו תורה בהר סיני. אני מצטט כמובן חלק, אפשר גם לצטט את החלק שיותר קרוב להם, אבל אפשר להגיד. האם יש אילו נושאים בתחומי יחסי דתיים חילונים במדינה, שניתן היה להתפשר עליהם כדי שנוכל לחיות כאן יחד? אני אישית פחות מאמין במילה פשרה, גם באמנה עם פרופסור גביזון, זכרונה לברכה. אני לא השתמשתי בפשרה. השתמשתי במושגי יסוד שמחייבים את כולנו. ובואו נגיד, לא מדינה דתית, מדינה יהודית עם כל המשמעות. אחר כך אנחנו ניתן לאנשים את החופש. אי אפשר לבטא יהדות בדברים שאי אפשר. אבל לבטא את היהדות שלהם בצורה חופשית יותר, לכאן ולכאן, אני מאמין שאנחנו יכולים בדברים האלה להיות בהחלט ביחד. הייתה לנו, אני מזכיר לך, עוד לפני שמחת תורה.
הייתה לנו תפילה משותפת בכותל. באו, הם הגיעו, טייסים הגיעו עם כיפה, ומי לא היה שם, שכבר ברסלר הייתה שם, בתפילה הזאת. אמרנו, התפללנו ביחד, אמרנו דברים ביחד, יש דברים שניתן לעשות. הייתי בדבר שעיקרו היה תפילה משותפת, לא רק תפילה. בקיבוץ רוחמה, על החטופים, קרוב ליישובי העוטף, אפשר להגיד, זה לא בדיוק, בערך, כן. תפילה על החטופים, ישבו חילונים גמורים עם שומרי מצוות יחד. אני הקראתי שם תפילות ופרקי תהילים, ישבה שם, היה לה פרוקצ'יה, שופטת בדימוס לבית המשפט העליון, בוא נגיד, לא מהאוהבות הגדולות שלנו, וגם אנחנו לא מהאוהבים הגדולים שלנו. הקריאה את מגילת העצמאות. היה לנו טקס משותף, נטיעות משותפות, היה שם קצת גשם, הנטיעות לא כך הצליח, אבל הייתה הכוונה, זה היה בתור משפט. ועשינו את זה ביחד. אפשר, והיו כמה וכמה דברים שהייתי ביחד איתם. הייתי בכיכר החטופים, הייתי באותו לילה שהחזירו את העשרות החטופים, נעים בהתחלה. התפללתי שם, כולם אנו אמן. אמרתי את הדברים שלי, ואמרתי שאנחנו לא נרפה מהמלחמה, עד שאנחנו עושים את כולם, ודימנתי על המשך המלחמה. וכולם קראו, אחים, אחים, אפשר להגיע, אפשר להגיע, לא נוכל להגיד כל דבר שאנחנו מעוניינים בו, אבל המון דברים, כן, אפשר לעשות את זה, אפשר להגיע. תוכל לספר לנו קצת על האמנה הזאת שגיבשת עם הפרופסור גביזון המנוחה? יכול לא, יכול לתת לך אותה. לספר לצופים שלא... אתה רוצה סיפורים, אז בוא, אני אתן לך שני סיפורים. אחד, גורם אחד שהביא אותי, בוא נגיד, צריך לעזוב את הישיבה למשך, כי צריך, זה, לדעת שמעני מאמצים אדירים, גם מבחינה נפשית וגם מבחינה חברתית וגם מבחינה, מבחינות אחרות. אחד הדברים שהביא אותי לזה היה הרחצחו של ראש הממשלה יצחק רבין. היה צורך להתחיל לתפור את החוטים, פה העסק נקרא לשני ימים. הדבר השני, אז התחילו לדבר על מדינה ישראלית. דובר על שינוי ההמנון, דובר על שינוי הדגל. איפה דובר? מיכה גולדמן היה סגן שר החינוך. היה לפני כן, או גם יחד עם זה, יושב ראש מועצת כפר תבור. הוא התחיל להציע כאלה דברים. שינוי אמנם, שינוי הדגל, כלומר, שינוי הזהות הגמור שלנו. הפוך להיות ישראלים. בין הישראלים יש גם יהודים. זה נחמד. אבל תראה את מה שדיבר הנשיא ריבלין בזמנו. שאנחנו ארבעה שבטים. באמת, דתיים, חילונים, ערבים. מה? רגע. סליחה, יש פה עם ישראל ויש פה עם אחר. אנחנו שני עמים. בתוך עם ישראל אתה רוצה לחלק לשלושה שבטים, תחלק. אבל לא לדבר איתי על ארבעה שבטים, הייתה לו יועצת שכתבה, אבל היו כל מיני דיבורים כאלה. והיה צורך קודם כל להבהיר. אנחנו עם היהודי, רצח רבין היה גורם אחד, הגורם שאמרתי לך עכשיו היה גורם אחד, אני הייתי איזה אחד מהבכירים ביותר, שתבואו בעד ישראל, אמרתי לו, אתם רוצים להקים את עם ישראל, להקים פה את המדינה של הישראלים, בסדר. תלכו לקבל הכרה באומות המאוחדות, כי האומות הכירו במדינה יהודית. תלכו לקבל את הצהרת בלפור מחדש. כי הצהרת בלפור דיברה על מדינה יהודית. תנסחו מגילת עצמאות חדשה. בוא נאמר היום, מגילת העצמאות היא מסגרת שמחברת את כולם. אתה שואל אותי אם היה צריך לשנות בה כמה דברים? כן. אתה שואל אותי אם אני רוצה לשנות בה כמה דברים? לא. למה לא? ברגע שאנחנו נתחיל פה להזיז אבן ושם אבן, אז כל אחד יזיז אבן, לא יישאר כלום. אתה שואל אותי אם המנון התקווה זה הדבר הכי מתאים לעם שיושב בארצו? לא. אתה שואל אותי אם אני מוכן לשנות שם מילה? לא, אני לא מוכן לשנות שם מילה. והמנון הזה אומר לי המון, ואני מחנך את עצמי שהוא אומר לי המון. כדי שלא תהיה איזושהי תחושה שאנחנו הולכים לאיזשהו כיוון אחר, אני אומר, גם הנושא הזה של הסכנה למדינה הישראלית חיברה אותי עם האמנה הזו, ואני רוצה לומר כמה מילים על פרופסור גביזון, זכרונו לברכה. כל בחינה הייתה הפוכה ממני לגמרי. היא אישה, אני גבר. היא ספרדיה, אני אשכנזי. היא בשמאל הכי קיצוני, אני הייתי ימין מתנחלי, אני ישבתי במעצר במשטרה על היותי מתנחל, לא פעם.
כן. אני יכול למנות לך את כל ההבדלים בינינו. ישבנו קודם כל, ישבה משותפת כדי לדעת, יש בסיס, משהו נדבר. התברר שאצל שנינו, המגמה הראשונה, המשך קיומו של העם היהודי לנצח. של העם היהודי. היא אגב הקים אחר כך את ארגון מצילה, שעסק בעם היהודי. אמרנו, אם זה משותף בינינו, כל הקרעים האחרים, נפתור אותם. כך היה. במשך 3 שנים. כן. ויש לאמנה הזאת אילו ביטויים מעשיים היום? יש לה ביטויים תיאורטיים. בואו נגיד, כולם רוצים אותה, אף אחד לא מוכן לעשות בשביל שום דבר, להקריב משהו משלו. כלומר, כל אחד מאיתנו רוצה בעיקר את החצי אמנה שדורש מהשני. זה בעיה, אבל אנשים מבינים שזה הכיוון שצריך ללכת בו. כדי לעשות עם זה דבר מעשי מעבר לזה, עוד לא זכינו. אולי נזכה, אולי רק אחריי. והיום יש עם מי לקיים שיח כזה בצד השני? קיימנו, אם הייתם עושים את הרעיון בבית שלי, הייתי נותן לך לקרוא מגילה שכתבנו. יש עם מי לדבר, יש מה לעשות, יש לי תמונות עם אנשים, שוב, מקרב הטייסים, מקרב אנשים אחרים. מתגלים דברים, מנסחים ניסוחים משותפים. עושים. בינתיים, מה שמשותף לכל הניסוחים האלה, ממש כמו האמנה, שכולם אומרים איזה ניסוח טוב, יפה, ממש כך צריך לעשות, אבל לא עושים איזשהו דבר. זה קצת חבל, אבל יום אחד אנחנו נגיע. יום העצמאות בפתח, על מה נחגוג השנה? קודם כל, בראש ובראשונה, זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מדינה. אנחנו מדברים על נס שלא היה כאמור מאז בריאת העולם. נס להערכתי קצת יותר גדול מבריאת העולם. תנסה לחשוב איזה מרחק קצר עבר מהאפר של אושוויץ להקמת מדינת ישראל, היום אפשר להגדיר אותה כמעצמה עולמית. תנסה לחשוב על משמעות המעבר מהאפר של אושוויץ לכאן בזמן כל כך קצר, מדינה שקלטה עלייה פי 2 מגודל האוכלוסייה כאן תוך שנה, שנה וחצי. קודם כל אנחנו צריכים לחגוג את זה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. הוא לא עשה את זה לשום עם ולשון, נס כזה לא היה. לא היה. אני אפילו לא יודע אם לא יותר גדול מן יציאת מצרים. אני אומר באמת. זה אי אפשר לתאר דבר כזה. אנחנו צריכים להודות על זה לקדוש ברוך הוא. זה שנתן לנו מדינה. בוא תסתכל מסביב. אתה יודע מה? שב חצי שעה. תקרא על הגורלם של היהודים באוניברסיטת קולומביה, תאמין לי שאתה תגיד ביום העצמאות, הלל שלם בברכה על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מדינה. זה כן למצבם של היהודים בעולם, בדרום אפריקה, בקנדה, ותבין איזה חסד בלונדון, אמרנו כבר, שכחנו, איזה חסד הקדוש ברוך הוא עשה איתנו שנתן לנו מדינה. לעמוד כאן, אנחנו לא עומדים, אומרים, מה, מול ארגון טרור, אתם בקושי עומדים. זה ארגון טרור שמאחוריו עומד כל העולם החופשי היום. כל העולם החופשי עומד מאחוריו. ואנחנו עומדים היום מול חמאס והג'יהאד כראשי חץ של כל העולם החופשי. ואנחנו עומדים. יש על מה להודות לקדוש ברוך הוא. כן? בוודאי ש... אבל אמנם אנחנו מדינה עצמאית? היי, אתה שואל. שואל. בעולם שלנו אין קשה לומר על מדינה מסוימת שהיא ממש עצמאית. כולם צבאת בצבאת עשויה, וצריכים לזכור שציר הרשע הולך ומתרחב, ויש מדינות רבות מאחוריו, עוד מעט סין, לא יודע למה, נראה לי שהולכת לעמוד בעיקר בבותיו. צפון קוריאה, יש לה צבא של 2,300,000 איש. נסה לחשוב, צבא גרעיני. מדינה שהיא ציר הרשע, איראן היא בציר הרשע. קשה היום לדבר על עצמאות גמורה, שאתה צריך שיתוף פעולה ביטחוני, אתה צריך שיתוף פעולה מחקרי, בהרבה מאוד דברים. שום מדינה לא עצמאית ממש. אני חושב שיחסית למדינות אחרות, העצמאות שלנו לא מספיק, אבל אין מה לזה במה שיש לנו. תאר לך איזה זללן,
בעוגת שוקולד, שרוצה לקבל עכשיו 4 פרושות אבות של עוגת שוקולד, וקיבל רק 3. צריך להגיד תודה, או צריך להגיד, כן. אתה יודע, אמרו פעם שילדים מתחלקים, מי שקבל סוכריה, אלה שאומרים שהכל נהיה בדברו, ואלה שאומרים תודה. אמרתי להם, הילד שלי מסוג שלישי, שהוא אומר עוד. תמיד יכול להיות עוד, גם בנושא עצמאות, גם בנושא אחר. אני חושב שגם בנושא עצמאות, העצמאות שגילינו במלחמה הזאת, בכניסה לרפיח, אפשר היה לגלות יותר עצמאות. אני מצטער שלא יכולנו לגלות יותר עצמאות. מה שגילינו, לא מעט, ריבונו של עולם. תודה רבה. לסיום, אני מבין שהרב אופטימי לגבי עתידה של מדינת ישראל. לא אמרתי זה. לא אמרתי זה, זה במקרה נכון, אבל אני לא אמרתי זה. אני מלא כל הזמן חרדה. כלומר, תמיד צריכים לזכור שההגדרה שאומרים מה זה פסימיסט, אופטימיסט עם ניסיון. כן, אבל אנחנו צריכים להיות כל הזמן מלאי חרדה. העובדה שהמדינה הזאת קיימת דווקא בגלל שאני כל כך משבח אליה את הקדוש ברוך הוא, זה אומר לי כל יום כמה קיומה של מדינה כזאת בתוך כל המרחב השמי, האנטישמי שמסביבנו, המרחב האיסלאמי, שכולם רואים בנו רק איזה קטם שצריכים להוריד אותו, קצת לגרד ולהוריד אותו. כמה זה לא מובן מאליו שאנחנו זכינו למדינה חופשית. שוב אני אומר, עד התפלגות הממלכה, ממלכת ישראל, בימי דוד שלמה, כמה הייתה? 73 שנים. בית שני, ממלכת החשמונאי, 73 שנים. אנחנו כבר נמצאים בשנה ה-76. לא מעט, לא מובן מאליו. חרדה צריכה להיות. מלחמת האזרחים בארצות הברית פרצה בשנת 80 ומשהו, שם תעשה את החשבון, 80 ומשהו לקיומה של ארצות הברית. אני חרד מאוד, אני אומר כאן את הדבר שאותו אומרים כל המומחים ואני מדקלם משמע. סכנות לקיומה של המדינה קיימות מסביב בלי סוף. הסכנה הגדולה ביותר לקיומה של המדינה קיימת בפנים, אצלנו. והסכנה הזאת קיימת, אני חרד, אני כל הזמן חושב איך להקטין את הסכנה הזאת. ומבחינה זאת אני לא אופטימי במובן, יהיה בסדר. אין יהיה בסדר. צריכים כל הזמן לעבוד, לעבוד קשה. אתה שואל אותי, אם אני מאמין שאחרי שנעבוד קשה ונשקיע את כל המאמץ, שבסופו של דבר נגיע לתוצאות טובות, בעזרת השם, אני מקווה, אני חי מכוח האמונה הזאת, שכשנעבוד ונשקיע, הקדוש ברוך הוא יעזור על ידינו, ואנחנו נגיע בשכנה הזאת, וגם בסכנות שמסביב, לתוצאות טובות ואפילו טובות מאוד. אמן. תודה רבה כבוד הרב, נאחל לבנך אלישע ולכל הפצועים רפואה שלמה, והלוואי שהימים הקשים הללו יהפכו למנוף לצמיחה, לימים גדולים יותר, יותר מהימים שהיו כאן לפני המלחמה לכל עם ישראל. בעזרת, אנחנו בלי הלוואי, נתפלל להשם שמה שאמרת יקרה. לא נגיד הלוואי, אלא נתפלל להשם שמה שאמרת יקרה.